בוקר טוב, השעה 7 והריח חדשות מכל גדרה. ב8 לינואר 2015, ט"ז בטבת התשע"ה, בשעה 8 בערב יתקיים הכנס השנתי לעסקים של כל גדרה, במתחם 1884. וליתר חדשות היום. שמי חגית סבן, שותפה של יעל וייס, שתינו בעלות הפיאצה. מאחלות לכולנו שנה נפלאה, פרנסה טובה, בריאות בעיקר ושקט. מאחלת לעול גדרה המשך שיתוף פעולה פורה איתנו ועם כל בעלי עסקים ברחוב, והמשך התרחבות בכל הרמות, כולל ברמה האישית. וזהו. חזי מאבו הלל ברחוב הבילויים בגדרה. אני מאחל לכולנו לשנה החדשה שגשוג, הצלחה, ושכולם יכירו את רחוב הבילויים כרחוב התיירותי של האזור. ותודה לליאור מכל גדרה על כל שיתופי הפעולה ועל כל מה שהוא עושה למען כולנו. מיכל מיצירות, מאחלת לכולם, לכל העסקים ברחוב, הצלחה בשנה החדשה. ואני מאוד מאוד מודה לליאור מכל גדרה על היוזמה ועל כל מה שהוא עושה פה ברחוב כדי להרים אותו. מאחלים לו בהצלחה, להתפתח, להיות גדול, וזהו. בעלת חנות שונה בגדרה, 13 שנה חנות קיימת. מאחלת לכל העסקים בגדרה שגשוג, הצלחה, ואינשאללה כל מה שנרצה, וכל גדרה תמיד מפרגנים לכם, במיוחד לליאור שלנו, ויישר כוח. שלום, שמי מומי זעפרני, אני בעל החנות של זעפרן. הייתה לנו שנה נהדרת, והלוואי ותהיה לנו שנה הבאה גם כן נהדרת, ואני מאחל לכולם שנת אושר ואושר והצלחה בחיים, במיוחד לליאור כהן, בעל עיתון כל גדרה, שעושה הכל כמו שצריך. מאחל לו בריאות.
יזמת נדל"ן פה בגדרה, בעלת עסק, רונית רובין שם שהוא נכס. פגשתי את ליאור, יצא לנו ברבות הימים לעשות כמה שיתופי פעולה. כל האנשים שפגשתי דרך כל גדרה הם אנשים מאוד איכותיים עם קשרים לאורך זמן. זהו, כיף לעשות פה עסקים, שתהיה שנה טובה ונהדרת, כמו שהתחילה. שלום, שמי שי, אני בעל חנות לדברי קוסמטיקה, ספא ומוצרים טיפוליים, ואני מאחל לשנה הבריאה שיהיה לנו שנת בריאות, ולכל בעלי העסקים של הרחוב וגדרה בפרט הרבה הצלחה בשנה הבאה. שלום, שמי רוזי פריגוז'ין, אני עורכת דין ומגשרת. תחום העיסוק העיקרי שלי הם דיני הנזיקין ודיני המשפחה. אני מאחלת לכל אנשי העסקים ברחוב הבילויים בגדרה המון הצלחה ושנה עסקית פורחת ומשגשגת, ולכל אנשי העסקים בכלל. שמי רבקי ויינר, ולמקום קוראים ברנשטיין תכשיטים. חנות תכשיטים וצורפות. תכשיטים גם שאני מכינה בהזמנה, גם תיקונים, גם של צורפים אחרים. אני רוצה לאחל לעסקים בגדרה ובכלל לעסקים בארץ שתהיה שנה טובה, פוריה, עם הרבה עשייה. מקווה שתהיה יותר טובה מהשנה. אני אסתי, אני בעלת רשת חנויות ביוקה, חנויות בגדים לנשים. אני מאחלת לנו לשנה החדשה שנה טובה, מוצלחת, של פרנסה טובה והצלחה. וכיף שיש לנו את ליאור שפועל ומגשים לנו חלומות כאן. קוראים לי מעיין, אריינתי, תחת המותג טילטנים, ואני חלק ממעצבות בחצר הבילויים בגדרה. אני חושבת שהכי חשוב זה פרגון הדדי. היכולת לתת לכולם את הברכה הזו שכולם יכולים להצליח, וביחד כן אפשר להגיע להישגים הרבה יותר גדולים מאשר שמישהו אחד עושה משהו קטן לבד. ליאור בן אדם שחולם, ואני מאוד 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 שמחה ללכת, או לעוף לפחות, אחרי הכנפיים שלו.